היי, צהריים טובים מווגאס. היום החמישי. עליתי ליום השני במיין איבנט, כמו שאתם יודעים. אז יש לי עכשיו 3 ימים של טורנירים קטנים יותר שאני יכול לשחק. אז עכשיו רק 2 בצהריים, ישנתי די הרבה. דיברתי עם דנה. ועכשיו צריך להחליט, האם משחקים את הדיילי 250 ב-WSOP, משחקים את ה-800 בוונישן, שם שמעתי שיש תור ארוך, או משחקים את ה-1100 בווין, שם מעולם עוד לא נכנסתי לכסף. נחליט עוד מעט, אחרי ארוחת צהריים. הלכתי למלון הפלמינגו, איפה שבאמת. טוב, התור לוונישן היה מפגר, אז בחרנו ב-250 דיילי, ב-WSOP, והנה, ככה נראיתי בגיל 16 חברים. טוב, התיישבנו ב-250, הפסקה ראשונה. יש לנו רבע שעה הפסקה, כיף. ישבתי 6 דקות בערך. יש לי רמת הארטית, לא שיחקתי יד. חבר'ה, מצאנו את גבי במיין איבנט, צופה ביד שלו, ומקפל אותה. זה המקום להזכיר שלגבי יש קבוצת וואטסאפ שהוא מעדכן בעצמו, עיגולים של וידאוים שלו מעדכן ידיים מהמיין איבנט. הפסקה של סוף הרשמה, כבר עליתי לשתי ערימות התחלתיות, ויש לי חצי ערימה התחלתית אחרי שהפסדתי 3 ידיים רצופות עם שביעיות, ויד אחת עם אסקי. אז יש לי 10 ביג, סידור שיער למעריצים. 350 אחרונים, 130 ומשהו היו בכסף. הנה, נביא את עידן לבלוג. שלום. כמה צ'יפים יש לך? האמת שהרגע הכפלתי, אז יש 35,000. 35,000 בעידן. שלום. אצלנו גרמנים ממש נחמד בשולחן. חשפתי בפניו ששמעתי את הסיפור. אחלה גבר. הגרמני הזה שיחק איתי קודם, אגרסיבי. עשיתי לו טיפול טוב, נראה לי, אם הוא לא בילף אותי. טוב, ישראלי שלא משחק אופטימלי כנראה. גם קצת יצאתי עליו שהוא שילם עליי, אבל אין מה לעשות, מותר. מותר להיות עצבניים. דחפתי 13 ביג מהשמאל, והוא שילם מקינג 5 אוף. העיף אותי. טוב, וידאו פוקר המכונה להורדת טילט. הבחור שאמרתי לו שאתה לא טוב בפוקר, אני מצטער, אבל אהבת אותי בצורה מסריחה, אז אין מה לעשות. טוב, סידור שיער למעריצים כרגיל. קבעתי ללכת לסושי סמבה עם אייל ורוני. אני אראה לכם תמונות משם, ודנה לא לשנוא אותי שאני הולך לשם. טוב, פגעתי בג'קפוט במכונת החזרים. גם במקסי וגם במיינור ג'קפוט ביחד. $700. נכנסתי 3. הגענו לסושי סמבה, אייל, רוני, חוגגים. יום לפני המיין, אתה מתרגש? בטירוף. אין דברים כאלה. רוני, אתה משחק את המיין? אפילו לא מתקרב בשולחן שלנו. תן ביקורת, אייל. 15 מ-10, מה זה הדבר הזה? אני אמרתי להם לבוא לסושי סמבה, הם לא הקשיבו. מה זה הדבר הזה? מה, איזה מנה? דנה הולכת להרוג אותי. בעיקר להרוג אותי שלא הזמנו את זה בעצמנו, כשהיינו שם בלונדון. חבר'ה, זה... לא יודע מה זה, זה שיפוד של סיבאס, זה טעים. פאקינג הל. הוא עכשיו פשוט שפך מלא חמאה מותכת על הקינוח שלנו. המלצר, בלי בושה. זהו, זה סוף היום בווגאס. הנה, אני מערבב צ'יפים בטורניר בדיוק לפני שאהבתי ממנו. מחר נשחק עוד טורניר יומי כזה. נקווה שיהיה קצת יותר לעדכן מהיום ולא רק אוכל. להתראות.